והתחילו כבר להיות נזקים יותר גדולים. בשנת 78-79 הופיעו כמויות אדירות של מדוזות קטנות, ממש קטנות, חלחלות עם חלק עם איזה פס שחור בגב, חלק לא. ופה במפרץ חיפה חלק מהמים כבר לא היה מים. הייתי נוסע לקישון מראש כרמל, אז המנוע היה מעשן בצורה נוראית. טמפרטורה עולה, המדחף במקום לדחוף מים היה דוחף מיקס של מים ומדוזות, ובעשן שחור, מה זה כמו תחנת כוח היה יוצא מהספינה. ונותן לנו איכשהו להגיע בחצי מהירות, רבע מהמהירות שהיינו צריכים להגיע. אחרי זה ניסינו לפתור את הבעיה. קודם כל במפרץ לא הצלחנו לפתור את הבעיה, אי אפשר היה לעבוד. ואז הגענו יותר דרומה, התחלנו לפתח שיטות של להוסיף כל מיני חתיכות ברזלים, חתיכות של פסי רכבת, כל מיני שרשרות כבדות להתחלת הרשת, וזורקים את הרשת בדרך כלל בנסיעה. התחלנו לעמוד במקום ולזרוק את הרשת ככה, ועם המשקל שיוריד אותה. העיקר להתרחק קצת, כי מה שהיה קורה, בזמן זריקת הרשת היא כבר הייתה בשכבה העליונה של המים, כן, ב-mid-water and up, היה מתמלא במדוזות, וכבר בזריקה הרשת הייתה מסתמת. מה שקורה, נהיה משקל יתר בשק, ואז הפסקים היו נסגרים. הפסקים זה שתי פלטות שאמורות, בנויות בצורה הידרודינמית, שאמורות לפסק את שתי חלקי המכמורת. והם היו נסגרים, ואז היה הסתבכויות, וכל הלילה יושבים לפתוח ויירים, וכל זה בתוך תמיסה של מדוזות, צריבות פה, צריבות שם, זה לא סימפטי. ואז התחלנו ככה, קוראים לזה בפרמה, זאת אומרת כאילו במצב של עצירה, לזרוק את הרשתות, והתחלנו אותו דבר לעשות גם בבוקר, שמרימים את המכמורת, להרים כשהספינה עומדת. בדרך כלל הספינה נוסעת, והכננת מרימה את הציוד, שלא יברחו הדגים ולא זה. פה היינו מעדיפים שיברח חלק מהשלל, אבל לא לתפוס את המדוזות שבשכבה העליונה של הקרקע, כן? ולאט לאט התחיל כל העסק הזה אחרי ברדאוויל, ואחרי זה הגיע כבר למפרץ כמויות, והן היו מתנדפות בפעם אחת, כן? עכשיו, חוץ מהדייג, אני אחזור לבעיות בדייג כאילו, אבל אני סתם ככה לסבר את האוזן, זאת אומרת, אני אמור לדבר גם על איכות הסביבה. אז מה שקורה, אומרים שהמדוזה מפרישה פחמן או זה, וגורמת להתחממות הגלובלית של כדור הארץ. וכמו שאנחנו יודעים, המרכיב העיקרי בהתחממות זה התעשייה והדברים שקשורים לתעשייה, וכל אלה ניזונים מתחנות הכוח. ומה שקורה, כשמתחילים המדוזות, הטורבינות מתחילות להיסתם. העומס על הטורבינה הולך ועולה, והתחנה מתאמצת, ואז כשהיא מתאמצת היא שורפת יותר דלק או יותר פחם כדי לייצר את אותו כמות קילוואטים, רק בכפול אנרגיה. כמובן שזה גם מזהם את האוויר יותר, וגם כן, לא ניקח דוגמה את ארץ ישראל שיש 2.5 תחנות, אבל נלך למדינות המתועשות, זה כבר שמה זה יותר משמעותי. המדוזות התחילו להיות יותר בקטע של מרכז הארץ,